Dag, van het zadig meisje Mordechai binnen van Schlitte, van de geweldige divre Ieder de Gizuk. Was dit ze mooi en toet oef van Ayid. En voor alle Orchim, Israëlim, en Achabed, Kaet, en Aravakoin, en Eliezer Boim, Schlitte, gaat met Rabbanei, Chassidut Gur, bij Borrowpark, Laurel, Al Shivut Limut. In Yoni Mashiach Vagulo Befrag Basefer Dvar Malchus Arav Agoin Arav Eliezer Boim Shlita. Chit Moed Mekesh Ma Yedaber Be'erit Mekesh Michael Shilom Mevini Mekavim Shikulam Yavino Arabe Mavid Basiches הכלל שהרמב״ם חוטב בקדומה בספר היד החזוקה שהספר חתוב בלושן קצורה הפיסקה הלוך, אז כל הרמב״ם הוא לקח את התורי חתב הזה בלושן קצורה שפה ברורה, שזה מתאים לקוטן וגודבה גם ילד יכול ללמוד את זה רואים מההנחה של הרמב״ם שכל הלכה צריך ללמוד את זה כפשיטוי איך שאפילו ילד ילמד את זה כל דבר הזה כתוב ברמב״ם הרמב״ם בשלושי איקרים שהוא כותב אחד מהאיקרים זה להאמין במשיח אז הרמב״ם הוסיף שמה תמלים ולחכויס לביס המשיך לא מספיק שאני מאמין אני צריך לחכות גם כן אז הוא מדייק שזה יסוד ההלכה שבן אדם מאמין במשיח הוא לא יוצא בזה היסוד להאמין לחכות דבר שני מה פירוש לחכות למשיח? מספרים שפעם אחת בן אדם אמר, אוי, בואי נשלם, בדף שום משיח, צריכים כבר את משיח. אז בן אדם בא אליו, תשמע, את הכסף שהלבד לך, אני צריך את זה מאוד, מאוד חשוב בחזרה. מה אתה צריך את הכסף בחזרה? אני רואה, אני, תשמע, אתה צריך להביא לי את הכסף. אז שמעתי שאתה אומר שהמשיח יבוא, אני מבין שהמצב שלך מאוד לא טוב. אחרת לא היית מבקש את המשיח. הרבה אנשים מבקשים משיח, אבל... יש לו דברים פרטיים שצריך. הרמב״ם חותב לא ניסבי הנביאים וחכום אלי מויס המשיח. כל התאב, הרצון, התשוקה שלהם היה שיכולו למותר מולרץ דייס אשר ויה כמיים לים חסים. הם רצו פוצ'י את גיל אלו כיס. בשביל צריך משיח. אני רוצה להיות קרוב לקדוש ברוך הוא. זה הציפוי הנכון, וזה נקרא שבן אדם מחכה למשיח. חתוב במדרש, מעשה, שאולי כולם יודעים את זה, אבל את הסוף של המעשה לא כולם יודעים. חתוב במדרש שיר השיר ככה. היה זוג, חיו 10 שנים, לא היה להם ילדים. הבעל אומר לה, ישמע, תשמעי, אין לי ילדים. רוצה להתגרש. מה? הייתי כל כך מסורה עליך. אישה כמוני אתה מגרש? זה כואב לי הלב. אבל בלי ילדים אי אפשר. אני צריך להתגרש. קיצה, הם רבים ביניהם, החליטו שניהם שהולכים לרבשים ביחוי לשאול אותם מה לעשות. הלכו לשאול אותו את רבשים ביחוי, שאין אומר כן. אתם יכולים להתגרש, אבל דבר אחד, אתם יודעים איך עשיתם את החתונה? כן? אותו דבר תעשו שאתם יכולים להתגרש. בסדר, חטפו הזמנות, פלוימי הולך לגרש את פלוימיס, בעולם החתונות הזה והזה, מה מדגש נהיה בשעה 9, טיפים ומחוי לו סימחס, מגורש ומגורשת תהיה בשעה 10, מבקשים את כל אלוהים לבוא,
וואו, בן אדם קורא כזה, אז מה אומר? אני לא יכול לחסק. מה זה כזה? זה משהו? זה מדהים. כל בוב הקרונה הסביב הזה, מי לעבור לכזה? הולך לראות מגרשים. אנשים באים, יש במה, יושב החתן, בעזרת נשים יושבת הקלה, יושבים הרבנים, ונותנים לאכול, הולך לקיים פה מצוות גירושים. אבל התחיל לשתות קצת יין, בשמחה. הוא שתה כוס יין, היה יין היה טוב, הוא נהיה בשמחה, הוא מכיר כבר, ושמחת בחגך. הוא נכנס לעזרת נשים, אומר, ביטי. קרא לשעה שלו, ביטי. אני לא אשים לשם שמיים, זה כאילו יולדו, ביטי, תשמעי. איזה חפץ טוב שיש לי בבית, אני נותן לך שוט את יכולה לקחת. איזה חפץ שאת רוצה. תודה רבה. תודה רבה, כל הכבוד. היא ראתה שהוא כבר קצת שתה, נתנה לו עוד כמה כוסות, הוא שתה. אחרי ששתה כמה כוסות, קוראים הבזן, בוא נעשה גט. הבזן שאול, תשמע, אתה רוצה לתת לי גט מהרצון שלך? הוא עומד, אומר, אני... מה איתך? לא, לא, אני קצת. אתה לא נמצא בדעת ברורה, אתה לא יכול לתת גט. אני... מה אמרו שאני לא? תשמע, אין עכשיו גט, הולכים הביתה, אתה שיקור, אין גט. רבו ישראל, גמרנו את השמחה, נעשה עוד חתונה, עוד פעם מעמד גירושים בזמן שיודיע לכם. השאר אתה הוא שיקור, אמרה, אם ככה, תן עוד בקבוק יין טוב, הוא שתה את הבקבוק, הוא גמר את זה, נשכב על הארץ. היא אמרה לאנשים, תיקחו את הבן אדם הזה, שימו אותו על הספסל, תקשרו אותו, תעשו עכשיו לוויה, קחו אותו איפה שאני אגיד לכם. לקחו על הספסל, עשו לו לוויה, מביאים אותו הביתה של ההורים שלה. שם אותו על הספה לישון, וישן. בבוקר הוא קם, מסתכל, מה זה? איפה אני פה? אני צריך להתגרש מתך. אנחנו תשמע, אתה צריך להתגרש. אתה אמרת לי שאני יכולה לקחת איזה חפץ שאני רוצה. תדע לך, אין לי חפץ טוב בעולם יותר ממך. You are the best. זה אני רוצה. תשמע, אמרת שאני רוצה להתגרש. אני לא התכוונתי, קחי איתי. תוכל לקחת מה שאת רוצה. לא, לא. אתה אמרת איזה חפץ? אתה, אני רוצה חפץ הכי טוב בעולם. מתווכחים. מה עושים? הולכים לרב, הולכים לרב שמעון. רב שמעון אומר, תשמעו, יכולים להתחתן, תשארו יחד, השנה יהיה לכם ילד. תספר, המדרש נולד להם ילד. המדרש מסיים, משהו מביא. בלי שצריך לקח את זה לנשמה. המדרש מסיים, מה בוסר ודום שאוימל לבוסר ודום? אין לי חייפץ טוב ממחו, מיד אינו אישה. מגיע לו אישה, איסול שאומרים לה קודש בורכי. צועקים לבואי שלהם, אין לי חייפץ טוב ממחו. אתה הכי טוב, לא צריכים משהו אחר, רוצים קיר וסלקים? מיד הם לא אישים. חשבתי לכם, סוכס אומרים אושנס, כי סוכס בנאדם יוצא מכל העולם הזה, הוא עוזב את כל אווירת סקווה, הוא נכנס לצילד ממניסה, לאושפיזן, והוא חי שם. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אין לי חפץ טוב יותר ממך! מיד אלו אישה, תגיד אושנס! עכשיו יש לך ישוע. בנאדם מחצפה לביאס המשיך, יש סיפוי שבנאדם, זה דבר טוב, משיח יבוא. ככה אני לומד, לא מסוגל ללמוד. יש לי יצרה, יש לי ניסיונות, כל הדברים טובים. בן אדם שהציפוי שלו, הוא מרגיש, אני רוצה שיש גל סלוקיס בעולם. אני צריך גיל סלוקיס, תראה איך העולם נראה, תראה איזה צעות. השכינתה בגליסה, השכינה, הנשמה שלי בגלוס. אני רוצה שהמשיח יבוא, שיש גל סלוקיס. ו... ההשתוקס שלו, אין לי חייפץ טוב באוילום, בואי נשלם בדבר הכי טוב שלי זה, אני מצפה לזה שיגיע לי לכיס, זה אני צריך משיח. ואדם ככה, מיד במוישה,
הוא ירגיש הערה של המשיח, הוא יביא לזה אור של המשיח. זה נקרא ציפוי למשיח. בן אדם מחכה. אם לאנשים היה כזה צמאון, שכתוב בזו 10 אנשים היו מחכים לזה, אין לכם פסטוי לבואי לו, אנחנו רוצים תגיד לו כיס באמס, המשיח היה. זה ראיתי בסיכס, שהרבן מסביר, יש בנם שמצפה למשיח, אבל הרמב״ם שם איך יהיה הצמאון, איך אני צריך לצפות למשיח. בן אדם נמצא בכזה מצב, והוא מצפה לרגל של משיח, זה הציפוי שלו, זה הרצון שלו, שהוא ידע מיד הוא נושע, יהיה לו ישוע, יהיה לו הצלחה, יהיה לו ברכה. השם יעזור שנזכה להגיד שהרמב״ם מוסיף, הלכס צ'יל ולא כתוב כמים לים חסים, והלכס מלוכם כתוב כמים לים חסים. אז הרב מסביר בסיכס, כמים לים חסים זה נקרא שהמים מכסים את הים, אין שום מציאות אחרת שם, יש ים, לא רואים כלום. הסגל הסלקיס יהיה כל כך גדול שבאדם לא יראה כלום, לא יראה איפה שהוא ילך, הוא יראה דבר אחד, גט לחקר, הריבון שלו. זה הצמאון שלנו. השם יעזור שנזכה לגיל האמיתיס והנצחי והגול הדדון של כולכם, מסחיס למד הרמב״ם, כל אחד יבשה בצ'י סולומל, פנוסה, גזינו, תנחס וקורקטיבי.